שלום, שמי ניר, אני המורה בקורס לבניית אתרים. אני רוצה קצת לספר על האווירה בקורס. בקורס בניית אתרים מגיעים תלמידים מכל שכבות האוכלוסייה, ממהנדסים ואדריכלים, דרך אומנים ומורים, ועד לעצמאים ופנסיונרים, שאמרו במפגש הראשון, לא יודע, אני פה בשביל אשתי. אנחנו מלמדים את העקרונות החשובים בבניית אתר, וגם נותנים טיפים רבים לגבי קידום האתר במנועי החיפוש. ברור שכל מי שבונה אתר רוצה שכמה שיותר אנשים רלוונטיים יגיעו אליו, ושמי שמגיע ייהנה מחוויית הגלישה. התלמידים בונים את האתרים שלהם על מערכת LiveCity, מערכת זולה, ידידותית, נוחה לתפעול. כל מה שאתה צריך זה ידע בסיסי במחשבים, ויש לך אתר. החוויה בקורס היא של יצירתיות. אנשים מיישמים את הרעיונות שלהם, מגדילים את ההכנסות, והכל באווירה משפחתית ומפרה, בכיף ובהנאה רבה. בתור מורה, אין דבר שיותר משמח אותי מלראות את ההתרגשות של התלמידים כשהאתר שלהם מוכן ועולה לאוויר.